המסע מתחיל בנקודת הפינוי, מוסך, מפעל או מוסד. הצוות שלנו מגיע עם ציוד מקצועי, כולל חביות, דולבים, מקלים ומסננים. כל טיפה מתועדת, נבדקת ונשמרת לפי התקן. במרכז המיון, השמן עובר סיווג לפי סוג, איכות וסיכון. מזהמים מופרדים, הפילטרים מועברים לטיפול מיוחד, והכל נכנס לשרשרת תיעוד אוטומטית. השמנים המשומשים עוברים סינון, סילוק מזהמים והפעלה תעשייתית, והופכים לתרכובות שניתן להשתמש בהן מחדש כחומר גלם. התוצר הסופי משתלב מחדש בכלכלה, כדלק חלופי בתעשייה או כחומר נלווה בייצור. השמן ששוחרר חזר לחיים בתור משאב נקי. כל לקוח מקבל דוח אישי עם סטטיסטיקות סביבתיות, כמה ליטרים פונו, כמה מזהמים נחסכו, כמה אנרגיה הופקה בזכותו. חלק מהרווחים חוזר לחברה, הרצאות, פעילויות חינוכיות, מימון יוזמות סביבתיות, שיתופי פעולה עם רשויות ומוסדות חינוך.